שלום לכולם, שמי אילן שר ואני המנכ"ל של עמותת מאמני הטניס בישראל, מדריכי ומאמני טניס בישראל. אנחנו נמצאים במועדון בני הרצליה, נמצא פה לימיני רוני קריקסמן, שהוא גם חלק מהעמותה, אחד מהחברי הוועד, נמצא פה מימיני שי פוני שהוא היושב ראש של העמותה, ונמצאים איתי פה לשמאלי נעמי וחגי ג'רבי, שהם ההורים של אורי ג'רבי ז"ל. למעשה אנחנו נמצאים פה כי אנחנו רוצים להתחיל במסורת חדשה של הנצחת חיילי צה"ל שנהרגו בחרבות ברזל ויש להם קשר לטניס. אנחנו מגיעים מהזווית של הטניס. למעשה ההשתלשלות שהביאה אותנו לאירוע שאנחנו עכשיו חלק ממנו, שלפני שבועיים בערך התקיימה פה בהרצליה ישיבת הנהלת העמותה, וכמובן שהחבר'ה מהמרכז הגיעו לישיבה, ולפני שהתחלנו אותה, יום לפני זה צלצלתי לשאול זוהר שהוא מאמן של העמותה והוא חבר בהנהלת העמותה, שהוא גר בקריית שמונה בימים כתיקונם. שאול כמובן עם בני משפחתו התפנה, לפני כחודש ביתו ספג טיל, וכשפניתי לה ואמרתי לו, שאול, אתה רוצה לבוא שנעביר לך את זה בזום? הוא אמר, לא, אני אשמח לבוא, אני אגיע עם המשפחה להתרעננות, ההפך, אני מאוד אשמח. טוב, שאול הגיע, היה כמובן הראשון פה להתייצב, ואנחנו נכנסנו לישיבה, עשינו מה שעשינו, החלטנו מה שהחלטנו, ובדרך החוצה, קלטה את עיניי, קלט אותה שלט, שניגשתי וקראתי, וכמובן זה שלט של גבעתי שתלוי פה, שני שלטים כאלה ביציאה מהמועדון, על אורי ג'רבי שנהרג, ואז ידעתי שאני יודע מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים להתחיל משהו שלא נעשה, ואני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב, ואנחנו תכף נשמע פה גם מההורים שמכבדים אותנו בנוכחותם. אנחנו חייבים למצוא את הדרך לספר את הסיפור, לקשור את הקשר בין הטניס, לראות האם יש קשר או אין קשר, ואת זה נלמד בהמשך, אבל לספר את הסיפור של החיילים, כי אנחנו את חיינו פה במרכז בכלל, אנחנו חיים את חיי היום-יום והכל טוב, אבל יש אנשים כמו שאול שהחיים שלהם לא השתבשו או נעצרו, ובוודאי משפחת ג'רבי היקרה. אז בשביל זה אנחנו כאן, ואני אתחיל בשאלות, ואנחנו ניקח את זה משם, ובמידה ולחברים שלי תהיינה שאלות, אז גם הם יעשו. קודם כל, תודה שאתם כאן. אם אתם יכולים לספר קצת על אורי, איפה הוא גדל, מה היו התחביבים שלו, מה הוא עשה, וכן הלאה. אורי נולד בפתח תקווה, הוא הבן הבכור שלנו, נולד אחרי הרבה שנים של מטופל פוריות, אחרי הרבה זמן להביא אותו. כשהוא היה בן 5 עברנו לגור בהרצליה, חזרנו בעצם להרצליה. הוא היה ילד מאוד מאוד חברתו, זה הדבר שהכי הפיע אותו. היו לו כישורים חברתיים מדהימים, הוא באמת ידע לתת לכל אחד הרגשה מאוד מאוד טובה, תמיד ידע להסתכל על האחר. הוא היה מאוד מצחיק, היה לו חשוב מדהים ומאוד חכם. והוא היה ספורטאי, ממש בכל מין בגופו. הוא מאוד אהב ספורט. הטניס כאן היה בית של ניר ורון. הוא התאמן כבר 8.5 שנים. הוא עזב את הטניס מגיל 8. הוא עזב את הטניס כדי להתחיל להתכונן לצבא. הוא מיני הכנה לצבא, מאוד מפרחים, עבר לפרוש אצבעות, שהיה בן 16.5. 1.5 הוא התאמן לצבא. באמת, הוא היה חוזר מהטניס, היה לו מין סל כזה קטן בחדר, והיה קולע לסל. הוא היה קצת מבואס, מה שלא קרה הרבה, הוא היה יוצא לרוץ לבד, עם ידע ולרוץ. והוא היה מאוד כפרותי. הוא היה נשמה טובה, אני חושב אפילו לדבר עליו בלשון עבר, בעיקר כשאני נמצאת כאן במרכז הטניס, וראה כאן את מגרשי החלמר שהוא כל כך הכי אהב את החלמר. אני זוכרת שהרפת שלנו, היה אפילו לא צבוד לכל מדון כזה, וכל
לכלוך שהוא היה אוסף איתו, בעצם החמר הזה שהיה אוסף איתו במהלך האימון, וזה משהו שפשוט חיינו איתו. המשפחה פעילה הייתה מגייסת לנושא של הטניס, תחרויות, שבתות, דבורים, מה שצריך, לקחת, להחזיר. ציוד, לרוב. אני מאוד אהבתי לראות את המשחק טניס, מאוד השתדלתי להגיע לפחות חצי שעה לפני סוף האימון, תמיד הייתי מביאה כאן לחבר'ה איזה שייק פירות, או איזה חטיף אנרגיה שהכנתי, וזה היה כיף כזה לראות את המרדים המברש, עושים כאן ממש איפה שאנחנו יושבים, מסוניקו מהשחרור. אני חושבת שיוזמה פה ושל המפקחה של החיילים, השחקני טניס, בדרך כזו, היא מדהימה, כי אני יכולה לספר רק על אורי, אבל מה שהטניס ניתן לאורי, והספורט ניתן לאורי, אלה דברים שאחר כך ליוו אותה גם בשרתת צבאית, ובעצם לאורך כל חייו קצרים לצערנו, הוא נהרג בן 20, אבל הוא היה מאוד קר רוח, שנבחר להיות הצלף של הצוות, זה לא הפתיע אותנו, כי צלף צריך קודם כל קר רוח, והוא באמת נלחץ בשום סיטואציה, אני לא זוכרת אותו בלחץ, כמעט אף פעם משום דבר. ממש חדור למטרה, הוא התגייס לגבעתי מההתחלה או ש... כן, התגייס, הוא בהתחלה היה בגיבוש צוללות, הוא ידע שהוא רוצה להיות לוחם בשטח, הוא ויתר על תפקידים מאוד נחשקים, הוא לא רצה לא לוטר ולא אוקרות ולא דברים שהציעו לו, הוא רצה להיות בשטח, אבל לא רצה לצאת לפיקוד, אבל הוא כן היה המפקד של הצוות, למרות שהוא לא עשה חוץ מפקדים, ובאמת הייתה לו אישיות מאוד ספקת, הוא היה פריזמטי ודמות של מנהיג, והוא היה גם מעודד את החברים שלו ודוחף אותם להצלחה. אם היה איזה ברעור בצבא, בחבר'ה לא הציע פה, הוא ממש היה לוקח את זה אישית, ויש לנו הרבה סרטונים משולה, שהוא פשוט אומר לחבר'ה שתקשיבו, אני כאן 4 בבוקר, אני מציל הוריד, ומה קורה איתכם? וחייל קרבי שחוזר הביתה לשבת, פעם בפעם השבוע, מתעורר לפנות בוקר, כדי לצאת לנפש ארוכות, זה לא דבר שמובן מאליו, זה דבר שהוא מגיל, ובאמת רצה להוציא מעצמו הטוב ביותר, והשלט הזה שהזכרת בכניסה, המשפט שכתוב עליו, זה כשהורי היו נוראים לו חיים פעם אחת, עברנו חיים כל יום, מתים פעם אחת, ויש כאן סופרים שהם לא רק קשורים בספורט, אלא גם ספציפית כאן בטניס, ממש זמן קצר, פחות משעה, אחרי סיום ההיוויה של הורי, קיבלתי הודעת SMS, שאחת ההודעות הכי מרגשות שקיבלתי מאז, מבחור, שסיפר לי שהוא התאמן עם הורי כאן במועדון, אני לא יודעת מה בחור ולא הכרתי אותו, והוא סיפר שהרמה שלו הייתה יותר נמוכה משל הורי ושאר חברי קבוצה, בכל זאת היה כאן בקבוצה, הוא עבר להרצליה אחרי שעבר צהלם פברשים, עבר לעיר אחרת, לא הסכים ללכת במסגרת לימודית, לחזור לבית הספר, והורי פשוט העמיד אותו לצידו, התאמן איתו, שיחק איתו, עשה מה שצריך, ואותו בחור כתב לי, נורא חבל לי שלא אמרתי להורי כמה הוא משמעותי בשבילי, הוא פשוט שינה לו את החיים, אמרתי לו אל תצטער, כי הורי אף פעם לחפש שיגידו לתודה, הוא פשוט עשה את הכל, מאז הגיעו לסיפורים מאוד חברים שהורי רוצים אותם פשוט מחרם, את כל זה הוא עשה, בלי לספר לנו בכלל, כשסיפרתי את זה ליוני ולרוני, הם לא ידעו במה מדובר, עד כדי כך, זה היה משהו שפשוט, מבחינת הורי זה לא היה עניין, לאותו נער זה שינה את החיים, ואחד הדברים הכי מרגשים ששמעתי, כי אנחנו הבנו כמה הורי מדהים ומיוחד, אבל עוד ועוד סיפורים מדהימים כאלה שמצטרפים, לא מזמן היה כאן תאומר קצמן, בחורת של הורי, וישבתי כאן על הספסל, ליד אבא, לשחקן לשעבר, ואמרתי לו, תשמע, אני יודעת למה עדיין אין כאן מוחיתי משום שלי על הספסל הזה, וכך הרבה ישבתי על הספסל לאורך השנים, אז ראיתי, תראה, אני זוכר את הבן שלו, שהוא היה יוצא, יורד כבר מהאימון, שעות של אימון, לא אימון של 40 דקות, הבן שלי רק היה מתחיל, ולפעמים הוא היה צריך לעשות חימום, או לפעמים תחרויות, היה צריך חימום, ולא היה מי לעשה את החימום, גם כשהורי כבר היה מסיים, הוא היה עולה איתו למדרק לכמה דקות לעשות חימום, ואומר, ואת זה אני אף פעם לא אשכח לו.
ומאז עברו 5 שנים בערך מאז ששני הבנים האלה שחקו כאן, ואמרתי לו תודה רבה שבסוף כאן ליד זיכרון, כי אלה הדברים הכי משמעותיים, ואלה הדברים שכאן גם מאמני הטניס, מקנים בעצם את הערכים האלה לשחקנים, וזה בעיניי דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אני מאוד שמחתי על העיסוק הזה של רגע ספורט. קודם כל ידעתי שזה מרחיק אותו מכל מיני שטויות של גיל ההתבגרות. ידעתי שאני נמצא כאן בחברת טובון. מאמנים כאן תמיד, גם אהבתי שיש להם ציונים ושישמרו על רמה לימודית. אבל כשאומרים איזה ילד גידלתם באיזה ערכים, לפעמים שאורי קיבל ערכים מאוד טובים מהבית. אבל היא גם קיבל ערכים מאוד טובים. מתחזק פה מאוד, מתחזק פה בערכים האלה יותר פה. אני יודע שזו שאלה קשה, אבל אם אתם יכולים, מה אתם יודעים על נסיבות? זה אני אתן לך גיא לספר. אורי בעצם היה בפעולה לאיתור נערים וחטופים, בעיקר הפעולה שלהם היה מידע שהם קבורים בתוך בתי העלמין המוסלמים בח'אן יונס, והם נשלחו ככוח לחפות על כוח אחר שהלך לאתר בעצם את הנעדרים ואיפה שתמנו אותם, והם היו ככוח חיפוי לאותו כוח מאתר. היה גם כן, היה חיפוי של טנקים, זה היה אירוע ממש גדול, בדרך כלל זה גם תא שטח שהוא לא היה כבוש, הם היו צריכים לכבוש את המקום, וכל שלושת היחידות של הסיירת, שזה כוח מאוד גדול, כל הפלגה, וכל יחידה ניתנה לה איזה בית, כאילו לתפוס עמדה ולחפות להמשך. הטנקים זיהו איזה כוח, אבל הם לא ידעו בדיוק לאן הוא משתייך. התחילו בעצם חילופי אש, אורי וגושן, זיכרונו לברכה. גושן היה חבר מאוד טוב של אורי. גושן התנדב לעלות לעמדה ראשון, באותו זמן שעוד היה רגוע ועוד אפשר היה לראות מה קורה. הם עלו לקומה השלישית ביחד עם המפקד שלהם. אורי היה צלף חוד, לא רק צלף שיורה ממרחוק, אלא ממש צלף שפורץ, יכל לפרוץ לתוך חדרים וממש לכבוש יעדים ממש קרובים. אולי צריך בשביל זה להיות מרחוק, ובשביל זה להיות ראשון אצלו זה היה ממש אחד מהדברים הכי חזקים. והוא עלה עם גושן ליחד לאותה קומה שלישית, התחיל ירי ואז נורא RPG לתוך החדר. גושן פשוט מאוד נפגע מהעדף הראשי, בעצם הוא קיבל את המכה ממש קשה. אורי גם כן קיבל מכת עדף מאוד מאוד קשה, קיבל אותה בראש. שאר חלקי הגוף שלו היו בסדר, לא היה פגוע בגוף, היה פגוע בראש, ועדיין היו בו סימני חיים. הרופא היחידתי של הסיירת, ממש תחת אש, הגיע למקום, והיו צריכים אפילו לפרוץ את הדלת, כי הדלת מהעדף פשוט מאוד נטרקה, והם נכנסו לתוך החדר, התרו המפקד איך שהוא יצא על הרגליים, ככה מזועזע מכל הסיפור הזה. הוא גם כן נפגע, וגם כן הושפז בהמשך. גושן לא היה הרבה מה לעשות אותו, ואורי שעדיין היו בו סימני חיים, הצליחו להנשים אותו, להחזות אותו, ולהביא אותו בעצם לפינוי נגמש, ומשם על המוסק, לבית חולים סורוקה. ותוך 50 דקות, מרגע האירוע, ישר הוא כבר היה בחדר ניתוח. שזה מה שנתן לנו בעצם את היממה הזאת כדי להיות איתו, ואתה יודע, גם לחשוב קצת שיהיה משהו, שלא חשבנו שאנחנו נגיע למקומות האלה. שמענו סיפורים מכל מיני חיילים אחרים, וכל מיני מכירים אחרים שהיו בפלוגה, שהיו מכות עדף בראש, ואיכשהו הצליחו לצאת מזה. אבל ממש היינו, אתה יודע, מלא תקווה, ותפילה שזה יעזור, אבל
הגיע העניין כמה זמן בכבר, לא יכל, כן, מרסתם במרצה. ממש כך. כן, אורי, אחרי שאורי התגייס, אולי ביום הגיוס אפילו, ביקש לי לקרוא לו משהו, ותורם את האיברים שלו, לזרות את השיחה הזו, שאמרתי לו תפסיק לדבר שטויות, לא אתן לך כלום, אבא ואמי שלי חתומים על כרטיסית של תורמי איברים, והכל יהיה בסדר, במצב של מוות מוחי, יש בעצם חלום הזדמנויות, ותורם את האיברים, ובעצם כשהרופא סיפר לי שאורי במצב של מוות מוחי, היה לי מאוד קשה להאמין, כי אורי עד עוד כבר יותר, והייתי בטוחה שהוא יוצא מזה, ועוד חשבתי לעצמי שהוא יצטרך ללמוד ללכת וללמוד לדבר, והייתי לבד בעצם, לא הייתי לבד, אלא חגי לא היה לידי, ולקח קצת זמן עד שחגי הגיע באותו בוקר, מחוץ לחדר ההמתנה היו מאות אנשים שהמתינו, ובאמת הפעם קרובים כמובן, הבת שלי, אמא שלי, אחותי, חברים של אורי, ומלא וואטסאפים במתפללים, ואני בעצם פעם לדעת שאורי נפטר, 8 שעות לא יכולתי לעשות שום דבר, וכל מי שנמצא בחוץ, ואומרת לשאול ופתוי, ולפעמים התחלתי לדבר איתי על הנושא של תרומת איברים. והתחלתי ככה לגלגל את זה בראש, כמובן חיכיתי עם חגי כדי שנקבל את ההחלטה יחד, והיה ברור משנינו שזה חגי רצה, וזה דבר ערך עצום וענק, וכל כך מתאים לאורי שהיה לרש נתונה, שהסתכל על ההפתעה, והדברים שלו באמת קשים לילדים צעירים מאוד, וזה ממש לדיר מאוד שזה קורה, הציל את ילד מתינוק בת 5 חודשים, תינוק הזה בחודש שבד רוידים שונה, וילדה שהייתה בת 6, היא רק לפני שבוע חדשה ילד 7. זכינו להכיר את שתי המשפחות, לחבק את הילדים האלה, להעלם אותם. התגובות של הילדים האלה אלינו, הן פשוט מדהימות. ילדים שמאוד חוששים ונרתעים מהאנשים זמי, פשוט חבקים ומתרפקים עלינו. התינוק הזה שומע את חגי מבברת, פשוט מחפש אותו, איפה חגי. מאיפה הם בארץ? עתילה מבני ברק, משפחה חרדית, קרוב מאוד לאזור העבודה שלנו, אנחנו יודעים לצוות תלמידים. והילדה מאזור ירושלים, והילדה חובבות טניס. וככה הרגשנו שאורי גם בחרנו בדיוק את הדברים האלה. והתחושה הזו של המשכיות, זה לא מנחם, זה נותן נחמה מסוימת שהיא נחמה גדולה. אנחנו גם מרגישים שזכינו בתוספת למשפחה, ובעיקר שאפשרנו לאותם ילדים, שזה בזכות הרי כמובן, לחיות חיים רגילים לבין המשפחה. וזה הזכיר לי שבמלחמה נהדה בניורה, סיירת גבעתי הראשונה שנכנסה לתמרון, ויש הרבה עבודות, וזה לא סתם, נמצאים בחדר לתמונה מהגרלה, ונהוד האבינת, הוא היה בבית הורי רק פעם אחת, פעם היחידה, רק ב-18, נפצע ב-17 בינואר, נפטר ב-18 בינואר, והיה בבית רק פעם אחת, חודשיים לפני שהוא נהרג, זו הייתה הפעם האחרונה שראינו אותו, הוא הגיע בשישי בערב, לפני שכל השבת פה עוד שהיה בבית, חיבקתי והמשכתי גם אותה, למה ממש הרבה פעם, החברה שלה אמרה לו, הורי, אני נורא דואגת, ומה יהיה? אל תדאגי, יש לי משהו שצלף, הוא היה מאוד גאה, אולי השביץ עליו מאוד גאה, והיא אמרה לו, אבל אם זרקו רימון. ואני לא ידעתי את זה, הוא ענה לה, אם יזרקו רימון, אני הראשון שתפוס עליו, וככה אני אציל, פה החברים שלי לצוות, אני אציל גם את המשפחות שלהם, גם את הזוג, ומלא חברים. והמעגל הזה של השכול, זה הרי לא משהו שהוא רק שלנו, רק של המשפחה הקרובה. את שכולם פה אבנים, כל המצב בארץ, אבל כל מי שהכיר את אירוע, אלה מעגלים רבים ממש,
אם זה שכנים ומכרים ומורים, בטח ובטח כאן שאני כל כך מרגישה את חובות האלה של הטניס, שכל מי שאימן כל פעם שהכיר אותו, ילדים, אפילו הילדים הצעירים פה ראיתי אותם בטקס סוף השנה, וזה צובד את הלב, לראות את החמודים הקטנים האלה שכל כך מצטערים על החייל הזה שנפל. וסגרתי את הסיפור הזה כי זה כל כך מתקשר לנושא של תאונות האיברים, כי אורי באמת היה כזה ילד של נתינה, וזה שהיה כל כך חבור, כי כל כך מוקף בחברים, והיום אנחנו מקיפים חברים האלה שלו. זה לא סתם, זה הגיע ממני, יצא ממנו מאוד לטבעות, אף פעם הוא לא היה צריך להתאמץ בשביל זה, וזה פשוט היה משהו מאוד מובנה באופן שלו, וזה משהו באמת פשוט מדהים. חושבת אפילו על טניס, שזה ספורט שהוא ספורט אקדמי, ומצד שני על אורי שמאוד היה חשוב לצוות, ולעבוד ביחד, וכשאורי התאמן כאן, אז חבר'ה זכו באלוף האלופים, ואורי היה מאוד גאה בזכייה הקבוצתית הזו. מאוד גאה בזכייה הקבוצתית הזו. ובחדר שלו יש בסך הכל 2 תמונות שהוא פעם, תמונה אחת, ואלוף האלופים, זה אצלי בחדר מאז, לא זוכרת באיזה שנה זה היה, אולי 2018, או משהו כזה, 2017, ותמונה שנייה, בקליפה שלנו, שקרא לה כלב מלחמה. בבת מלטז קטנה, שקרא לה כלב מלחמה. אלה 2 תמונות שהוא בחר לשים. אני חושבת שזה דבר שאומר המון, על מה שהוא חשב, החשיבות של הדבר הזה. שאלה שרציתי לשאול אתכם, מה אתם חושבים, ותגישו חופשי, איך אנחנו בתור עמותה, מועדון, איגוד טניס, לא חשוב כרגע האישות המשפטית, איך אנחנו יכולים לעזור, לתרום, כל מחשבה שיש לכם. חשוב לנו לדעת, בכל הנוכחים פה, ואני בטוח גם לאלה שיראו את זה בעתיד. אני חושבת שההנצחה של כל אדם שנפטר, צריכה להיות לפי הרוח שלו. וההנצחה של אורי בספורט, אני מדבר על אורי ספציפית. הפעולות שעשו כאן למען אורי ממש מההתחלה, וגם טורניר טניס שעושה כל שנה משפחת קרוצמן, יוזמה אישית מאוד ברוכה. סבא, השנה החליטו לעשות לזכרו של אורי. אני ממש באותו טורניר הרגשתי את אורי כאן איתנו, בצורה מאוד מאוד חזקה, פשוט הרגשתי שאורי כאן, והוא מאוד שמח על הדבר הזה. אני הלכתי בשבוע שעבר לבקע ימין, ושמחו לאורי במקום המנוחה שלו, מדליה, כאן מהטקס שהיה, שכתיב עליו לזכרו של סמ"ר ראשון אורי ג'רבי. אני חושבת שההנצחה גם בתלמידים בפעילות של חיים, לקרוא תחרויות, גם תחרויות שהן תחרויות ארציות, גם תחרויות אזוריות, על שם חיילים שנפלו, ועל שחקני טניס, זה דבר שנבין, ובטח כולם מכירים את זה, כל המדבקות של החיילים, וכל המשפטים, כל אחד יש לו ככה איזה משפט שליווה אותו, המשפטים האלה הם בדרך כלל מאוד עצמתיים, ואני חושבת שגם מאמן טניס, יכול לקחת משפט כזה, אורי למשל היה לו איזה משפט, היו לו המון משפטים, אחד המשפטים שאנחנו מאוד אוהבים, מי שלא מסתכן בחיים של בינוניות, אבל הוא באמת היה מתאבד כאן על כל כדור, וכל מיני דברים שאפשר לקחת אפילו את המשפט, ולהעביר את זה פשוט לאימונים, או החבר'ה האלה הקרביים שהתאמנו לצבא, והיה להם איזה סדר כזה של אימון, של מה שהם עשו, ואפשר אולי לעשות את זה כפנון, או כאיזה אימון כושר, יש המון דברים באמת שאפשר לעשות, אבל עצם זה שאנחנו יושבים כאן ומדברים על זה ותשאלות לי ששאלה הזו, זה כבר משהו שמאוד משמעותי. אני שמח, אני חושב שזה חשוב. המועדון פה בוודאי מכיר את אורי, אנחנו באים ממקומות אחרים בארץ, ואין לי ספק שהשיחה ומה שסיפרתם לנו, גם ישאירו את חותמם, גם יהוו איזושהי תרומה שלנו להנצחתו. אני יכול להבטיח לך שאנחנו בתור עמותת המאמנים נפתח את המדור הזה או את
התיקייה הזאת, או איך שזה לא יקרה, שבמותם ציוו לנו את החיים, כאשר הסיפור שלו יופיע שם, ואנחנו נשתדל למלא את צוואתו, כלומר זה מה שאנחנו יכולים, את כל השאר, אני מקווה ומחזק אתכם ומחבק אתכם, ואני בטוח שגם רוני ושי, משהו בסטייץ'. בגדול אני חושב שזה מוכיח את השנה שההורי, מי היה ההורי, אתה מבין שהטניס הוא גם מטרה, צריך להגיע לזה שכנף היה לנו את הזכות להשתתף, ויש לנו עדיין, להשתתף בחינוך ושיתוף וילדים, צריך עד לצבא, ובהרבה מקרים גם הרבה מעבר לצבא. והרפאים שמקבלים מעבר לטניס באמצעות הטניס, חישות והתמדה והווינריות, ולא לוותר ולא להתחנך, ולהיות מפוקסים ולעזור לאחרים, ולדעת להנהיג ולדעת לעבוד בצוות, כל הדברים האלה, ובטוח שהחסרתי כאן. עזרו לעשות אותם, והגאווה שלי, כמי שמנהל את המועדון פה 400 שנים, ביחד עם נוני, ועדי וגבי, והבני אדם שיצאו משלב דווקא שחקנים, פה הרבה שחקני קולג'ית שיצאו, והיו כאלה שהיום דורגים שם, זה לא הגאווה, הגאווה זה איזו בני אדם יצאו פה, בסדר שהיית את הנשק, וילד שגדל פה, כאן יובל, כל מיני כאלה, ותעשי קרב שלו, נפקלת נפשבי, יש הרבה, אז לא הגאווה שלי, שאני רואה איך הם מתנהלים, כשהם באים לבוא ילדים שאני גידלתי, היום בני 50, 52, פתאום הוא בא לפה, עם הילדים שלו, באותו לבוא עם המקדים שלו, זה מדהים, והקשר שלהם למועדון, זה שזה כמו משפחה. זה המסר שצריך לעבור, ולגבי מה שדיברת על דרך שבה אפשר להנציח את קורי, ואת כל אלו שהיו במועדונות טניס אחרים, זה יכול להיות שאפשר לייצר איזשהו מפגע, או מספר מועדונות, שגם בהם יש תמיד את שעזר טניס, כן, יש נפטר לצערנו, שיש, אז לעשות כזה דבר, נוכל לנדף את המועדון פה לכזה מפגע, ולעשות משהו, איזשהו אירוע לזכרם, שבו אתה מוצא מכנה משותף וכל המועדונים שבהם המפגש הזה, אם זה בכל מיני תחרויות קבוצתיות דווקא, או מיני כושר שבהם אירוע היה מצטיין, ולאו דווקא להביש את השחקנים הכי, אתה מבין, אני לא מחפש תחרותי יותר מדי, אני מחפש לעשות משהו שהוא יותר קהילתי. נצליח להגיע לזה, והצלחנו, כמובן שאני ביחד עם נעמי וחבריי, נחשוב על עוד דברים, העניין של לקרוא למועדון על שמו, שזה אנחנו חוקרים לזה עכשיו כמה שיותר מהר, ונסות לעשות את זה, ועד לעוד מספר אירועים נוספים שאנחנו רוצים, אני פה נחשוב ביחד איך עושים את זה. העמותה, ביחד עם עמותת המעט, אני חושב שבזה זו מצווה שלה, זה חובה שלנו לעשות את זה, אין כל שחקן טניס צריך לדעת על המורשת. דרך למודעות, יוני זה בשבילך דווקא, דרך למודעות של כל שאיגוד הטניס, זה כל מי שחובב טניס באשר הוא, ולא רק חובב טניס, זה גם יכול להיות כל אחד אחר שהוא עוסק בספורט אחר או לא עוסק בספורט בכלל, כשהוא רואה את הדבר הזה, אין כזה דבר שזה לא נגיע לבידו, בשביל שונה לכם תדברים. זהו. תודה רבה. אנחנו באמת מתכנסים בצערכם ומחבקים אתכם, ואנחנו פה לרשותכם תמיד, גם לא רוני זה ברור, יוני זה ברור, אבל גם שי וגם אני, ובטוח שכל מאוד ריגשתם, אני הכרתי את קורי, אבל לא ברזולוציה של הוקיס, לא כמו שאתם, הכרתי אותו, ראיתי אותו בצורות, כמו שסיפרת, עכשיו אני נזכר שבאמת זה עוד דבר שהייתה תחרות ברעננה, ואני זוכר שהיה יום חם מאוד, לא רק אותו, לקחתי עוד כמה ג'לית שראיתי שמרגישים לא טוב, לקחתי אותו מהמשחק, אמרתי אם את זה שנפסיק או נדחה את המשחק, ואני זוכר שהוא אמר לי לא, אני ממשיך. אז זה מראה על הווינריות שלו ועל הרצון שלו, אני חושב שזה היה ליגה, כן, אני חושב שזה היה ליגה, הוא לא רוצה כאילו לפגוע בקבוצה,
חושב שזה המקום גם לפרגן לאנדי ויוני, גם באו לפה וגם תמכו. קשר שהיה להם גם כשהיו צעירים, בתור ילדים. למה אספר? מצלם? כן, אורי כשהיה ילד, אין בזה תחרות כזה טניס ברמת השרון, נדמה של דייוויס או משהו כזה, ולאורי נאמר שיש תמונות, גם נאמר גם בביסלה בזמנו, שהתחילה המלחמה, ואורי בעצם מוקפץ ב7 באוקטובר, חבר של אורי כאן מהמועדון, בקיקושונים, פנה לאנדי, וביקש ממנו לצלם סרטון לאורי, ואנדי מיד הרים את הכפפה, ויחד עם אמי, וגם עם נועם, שלחו סרטון, אנדי קודם כל מדבר 2 סרטונים למעשה, בסרטון הראשון של אנדי, מעודד את אורי ואומר לו תשמור על עצמך, כשתחזור אני מבטיח לך שנינו עולים על המגרש משחקים, ואורי החזיר לו תשובה, יש לנו סרטון תשובה, חמוד כזה, תמיד מנומס, תמיד כזה צ'ארמר, תודה רבה, תגדו, אנחנו כאן שומרים עליכם, ונונשלנט כזה, ובטורניר באמת שהיה כאן ראש אורי, מדריך שלנו, הייתה הבטחה לא על המגרש וסנקופל עם החבר'ה, זה היה מאוד עצמית, זה התגייסות של מדינה, זה גם עוד דרך להנצחה. אז אני יכול להגיד, ואני שמח, הטניס הוא משפחה, כלומר אנחנו ביום יום, כל אחד עושה את הדברים שלו, וכל אחד במקום אחר, אבל בסופו של דבר, אנחנו משפחה, המאמנים כמעט כולם מכירים את כולם, ובעקבות הקשרים גם נוצרים קשרים בין המועדונים, אז א', זה משמח אותי מאוד, תור אחד שהטניס זה כל חייו, אז זה רק, באמת, זה לכבוד לכולנו, באמת. תודה רבה. לפעמים אני אראה לכם תמונה של אורי, מה6 באוקטובר, משחק טניס קרון שלנו, המלחמה, הוא הקפיד להמשיך לבוא, לכאן, הוא לקאנטרי, שיחקו פה הרבה. תציגי ונראה גם למצורת. אולי את זה אפשר אפילו לעמוד לאתר, זה ככה יותר ברור. ככה הרבה תמונות. אתם אפשר לבוא שם. טוב, זה נמצא. מדהים, באמת, לחשוב על זה. זו עוד בתור ילד בטניס. בית מקרא, ויותר לעשות הצחוק. אני זוכר איזה סיפור אחד, 2 סיפורים מהטניס, אני זוכר סיפור אחד שהיינו באשקלון, בתחרות אזורית, ואז לא ידענו, היו גם קסאמים אז, לשחק, לא לשחק, הוא היה גם כן איזה צעיר, הוא היה נער, והוא הגיע עד לשלב ככה ממש, עכשיו חצי גמר או משהו כזה, אבל בא מולו יריב מאוד עיקש, ושניהם נלחמו, אני ראיתי את אורי נלחם על כל כדור, כמו שבחיים לא ראיתי אותו נלחם. הוא רצה להראות לילד שהוא, כל מכה שהוא ייתן לו, אני מחזיר לך בחזרה, וככה זה היה, נקודה לנקודה, נקודה לנקודה, אבל ראיתי את אורי במשחק הזה, פייטר, וממש גאווה גדולה מהמשחק הזה. הוא לא צלח בחצי גמר, אבל הוא הוכיח לי באמת איזה ילד, עם איזה עוצמות יש לו. וסיפור שני זה היה שהייתי איתו בפור איטליקו, הייתי איתו באיטליה, זה בדיוק היה מין כזה טיול בר מצווה, אמא שלי אז נפטרה, ולא עשינו לו איזה אירוע גדול, עשינו לו אירוע קטן, אבל החלטנו שאנחנו נפצה אותו באיזשהו משהו שיהיה בשביל עבורו, והגענו לתחרות, שמע, כל הגדולים, סריינה וויליאמס, ואנדי מארי היה שם, נישיקורי אז היה, וג'וקוביץ' וכל הגדולים, אבל במשחק הראשון היינו במיין קורט, היינו במגרש המרכזי, זה היה יום מאוד מאוד גשום, ולקח הרבה זמן עד שפתחו את המגרשים, וחיכינו גם שם הרבה מאוד זמן, ואז, אתה יודע, נכנסים לאירוע המרכזי, למגרש המרכזי, והכל כזה יפה, וגם כן מגרשי חמר כאלה, בדיוק כמו כאן, ואנחנו רואים ממש את סרינה מתחממת וזה, ונראה שכאילו לאורי זה לא, סרינה וויליאמס הגדולה, וזה לא כל כך מזיז לו.
וזה, כן, היא מתחממת וזה, ומתחילה לשחק, וזה לא אומר לו שום דבר, ואז הוא אומר לי, אבא, אני יורד רגע למטה, יש שם מגרשים, אתה יודע, נמוכים יותר, קטנים יותר, משחקים את המשחקים המשניים, ואמרתי לו, תזהה אורי, אתה הולך עכשיו עם הפתק, אתה יודע, אם אתה חוזר לפה, אתה חייב עם הפתק להגיע, כי אחרת אתה לא יכול להיכנס פה בלי הפתק, כל אחד יש את המושב שלו. אמר לי, בסדר, אבא, תדאג וזה, והכל היה בסדר. עובר איזה רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, עדיין ילד לא חוזר, הלך. אז אמרתי, טוב, נלך לראות מה קורה איתו. פתאום התחיל גם לרדת גשם קצת, ואמרה, ירד בלי מטריה. מה נעשה עכשיו? עכשיו איטליה, הוא לא מדבר, האיטלקים, בטח אלה לא מדברים אנגלית. אז ירדתי למטה למגרשים המשניים האלה, ואז אני מסתכל למעלה, מחפש אותו, ואז אני רואה אותו, יושב ליד איזה גברת, הגברת מחזיקה מטריה, והוא יושב על עיתון, והוא רואה את המשחק ומאושר, חיכיתי עד שיגמר המשחק, ולא הפרעתי לו. אבל ראיתי שזה ילד שיודע להסתדר, והיה לו מאוד מאוד כיף שמה, וכן, היו לו הרבה חוויות. כן. טוב, אז שוב, תודה. תודה. רואים לך? תודה. תודה. זה, אתה ראית אותו ילד, כן, וכאן מוציא את הלשון. ושישה באוקטובר.